שלום לכם, ערב טוב. 150 יום של לחימה ושבי שבו מוחזקים 134 חטופים וחטופות, חלקם כבר אינם בחיים. וברקע המשבר במגעים לעסקת חטופים, משפחות החטופים במיצג מחאה קורע לב היום בכנסת, זועקים שם בדמעות, צועדים עם תמונות ודורשים מהממשלה, תסתכלו לנו בעיניים, אל תפקירו אותם שוב. מיד נביא כאן פרטים חדשים על הצעה חדשה לעסקת חטופים. במקביל לכל זה יום של אש קטלני בצפון, הרוג ושבעה פצועים מפגיעת נונטט בגליל, מיד הפרטים והתיעודים מפינוי הפצועים שם תחת אש. אבל אנחנו רוצים לפתוח בהצעה חדשה לשחרור חטופים שהמתווכות שמות עכשיו על השולחן, במתווה של שחרור שאמור להקדים עסקה. סולימן מסעודה, אתה חושף את הפרטים. נכון מיכל, זה קורה בימים האחרונים כאשר המתווכות מעלות הצעה בפני חמאס לשחרר מספר בודד של חטופים תמורת כמה ימים של הפסקת אש. ונדגיש, לא מדובר בחלק מאותה עסקה שסוכמה מפריז, אותה מסגרת וקווים כלליים, אלא אם תרצי לקרוא לזה דמי רצינות, ככה מתווכות קוראות לזה. ולהבנתי חמאס העביר תשובה שלילית להצעה הזאת, אבל המתווכות עדיין אופטימיות שכן נהיה איזשהו שינוי בימים הקרובים, ועדיין מנסות ללחוץ על חמאס להגיע לאפשרות הזו, כלומר שחרור של כמה חטופים תמורת כמה ימים של הפסקת אש. אני לא יודע להגיד לך כמה חטופים ובאיזה חטופים מדובר, הדבר הזה להבנתי עדיין לא סוכם סופית. וגורמים המעורים במסע ומתן אומרים לנו היום על ההצעה הזאת, מדובר במהלך שיכול להראות לישראל שחמאס יודע היכן נמצאים החטופים ושהם רציניים, כלומר חמאס, בהקשר של העסקה. בשורה התחתונה הם מעבירים תשובה שלילית, אבל המתווכות עדיין מנסות, והן אופטימיות, ויש אופטימיות מצד המתווכות שזה כן יקרה, אבל המהלך עדיין לא קיבל אישור מצד חמאס. עדיין לא התרומם. תודה רבה, סולימן. ועכשיו אנחנו רוצים להמשיך בעדכונים שלך, רואי קייס, ראש תחום העולם הערבי. בינתיים, בקהיר, יום שני של שיחות המסע ומתן, המתווכות אומרות, יש התקדמות איטית מצד חמאס, בחמאס מחישים את העניין הזה. נכון, זה נדמה שאנחנו קצת כמו תקליט שבור, אבל זאת תמונת המצב. למעשה, גם היום המתווכות, בעיקר מצרים, הוציאה איזושהי הדלפה שיש התקדמות בשיחות ביום השני של המגעים, המסע ומתן בקהיר, בין חמאס לבין המתווכות. אבל בחמאס ישר הוציאו הדלפה משלהם שאין באמת התקדמות אמיתית. לפי הדיווחים, שלל הדיווחים בכלי התקשורת המזוהים עם חמאס, נקודות המחלוקת נוגעות לסיום המלחמה, נסיגת צה"ל מעזה, שיבת העקורים מצפון הרצועה, הכנסת סיוע הומניטרי, כל הדברים שכבר דיברנו עליהם. וגם בסוגיית חילופי השבויים, החטופים הישראלים והמחבלים הפלסטינים, דווח על אי הסכמות. ערוץ אל-ערבייה הסעודי דיווח הערב ממקורותיו שבחמאס, שימי לב, דורשים תשובה מכרעת מישראל לגבי התנאים שלו עוד לפני תחילת הרמדאן. על כל פנים, איך שלא מתכננים את זה, נראה שהערב אנחנו עדיין עומדים במקום. כן, הרבה מאוד לחץ מכל כיוון. תודה רבה, רועי. כאמור, מייצג של משפחות החטופים בכנסת היום שהגיעו לדיון מיוחד במשכן וחשפו שם בין היתר את המחיר הבריאותי הכבד שהם משלמים אחרי כמעט 5 חודשים של דאגה גדולה וחוסר ודאות למי שמוחזקים בשבי. הם העידו שם על מצבם האישי הלא פשוט ועל כך שחלקם חווים דיכאון, חוסר תפקוד וזקוקים גם לסיוע נפשי מהמדינה שלא מגיע. כתבנו איתי שיקמן עם העדויות שלהם. כרמל גת! מאיה גורן! בחוץ, ברחבת הכניסה לכנסת, בני משפחות החטופים ספרו את הימים שקרוביהם מוחזקים בעזה. 158! בפנים, באולם הוועדה, חשפו נדבך שעליו דיברו פחות בחודשים האחרונים, מצבם הרפואי והנפשי שלהם, אלו שמחכים בבית. נציגי המשפחות יושבים פה, לכולם יש איש שהם יודעים ומכירים בשמו, עם הטלפון שלו שזמין עבורם 24/7. אל תמציאו המצאות בבקשה. אוקיי. מה שאני מתפרק. לא, זה חשוב אבל לשמוע את זה. אני ניסן פטרון, אני ניצול השביעי לאוקטובר, ואח שלי חטוף ברצועה. 150 ימים שאף נציג ממשלת ישראל לא דיבר איתי, לא התקשר אליי ולא התעניין במצבי. אני לפני שבועיים איימתי להתאבד. את יודעת למה? כי לי נגמר האוויר. כי אני צריך להמשיך להחזיק אישה ואת האחיינים שלי ואת המשפחה שלי. אני בעצמי עוד לא טיפלתי. אני 34 שעות ישבתי בממד שמחבלים מסתובבים לי מחוץ לבית. אז אל תמציאו המצאות. די! טוב. 20 שנה אכלנו את הלוקשים. אני פתרון, אני אבקש. פתרון. אתם הייתם צריכים להתקשר אליי.